היי חברים, כאן ולדי מההנפקה, ובעוד 3 דקות תגלו דברים שאולי לא ידעתם על התקופה השקטה ואיך זה משפיע על הנפקות חדשות. ולפני הכל, מהי התקופה השקטה? לפי החוק, הרשות לניירות הערך בארצות הברית אוסרת על חתמים שהולכים להנפיק חברה בבורסה להוציא עליה מחקרים חדשים. גם לעובדי החברה אסור לגלות פרטים שלא הופיעו בתשקיף הראשוני או ברודשואו. בגלל זה התקופה נקראת שקטה. כולם בשקט. משך התקופה הוא 25 ימים בהם למשקיעים יש את השקט הנפשי לקבל החלטה אם כדאי להם או לא להשקיע במניות של החברה החדשה. עכשיו קבל 3 עובדות שאולי לא ידעת על התקופה השקטה. העובדה הראשונה, לחתמים אסור להוציא תחזיות או מחקרים חדשים ולהציג אותם. אסור להם לפרסם שום דבר, הם צריכים להיות בשקט מוחלט בתקופה הזאת. העובדה השנייה חברים, שאין לחברה דירוגים. בטח אתם מכירים בפינוויז, מתחת למניה יש טבלה באמצע שכתובים בהם הדירוגים של האנליסטים, לקנות את המניות או למכור אותם. בתקופה של 25 הימים הראשונים אין להם מה לדרג. והעובדה השלישית אנשים, בתום ה-25 הימים, אותם הדירוגים שאנליסטים מוצאים לאוויר הם בדרך כלל חיוביים. לא משנה מה קרה למניה של החברה מיום ההנפקה, היא עלתה או ירדה, לרוב אלו יהיו דירוגים של קניית המניות, או פשוט דירוגים שטחיים לגמרי. לא לפה ולא לשם. ומה המסקנה חברים? שלאבדיל מחברות שכבר נסחרות תקופה ארוכה בבורסה, שם האנליסטים מדרגים אותה כל שני וחמישי, בטח אתם שמים לב לעליות המטורפות פתאום, או לירידות שקורות לפתע, בהנפקות ההתחלה היא נקייה. אין מי שיתערב, לא בדירוגים ולא בפרסומים חדשים שליליים. חברים יקרים, תודה רבה שצפיתם בסרטון, אתם מוזמנים לשתף אותו ושיהיה לכם סופש מצוין.